אנחנו היום הגענו להזהיר את הציבור הישראלי שהדמוקרטיה במדינת ישראל על סף קריסה. ממשלת ישראל בראשות נתניהו מובילה אותנו לאבדון ומוחקת ערכים, ערכים של ז'בוטינסקי, את חמשת המ"מים, היא מתעלמת מהם לחלוטין, מוחקת ערכים של שוויון, מנסה לרמוס את מערכת המשפט והדמוקרטיה הישראלית. אנחנו באים להגיד שצריך להפיל את הממשלה המסוכנת הזאת. זה לא ייגמר אם ביבי יישאר. זה לא ייגמר אם ביבי יישאר. לא ייגמר אם ביבי יישאר. ולא ייגמר אם ביבי יישאר. ולא ייגמר אם ביבי יישאר.